שלום, ערב טוב, קוראים לי אלון ארבל, אני מנכ"ל יקב הר אודם, והערב אני הולך לספר לכם איך הפכנו את משבר הקורונה מאיום להזדמנות. אני אגלה לכם את הסוף, זאת הייתה השנה המוצלחת ביותר של יקב הר אודם. שלום לכם, אני אלון ארבל, מנכ"ל יקב הר אודם, ואני הולך לספר לכם איך הפכנו את משבר הקורונה? כן. אז איך הפכנו את משבר הקורונה מאיום מאוד גדול על העסק להזדמנות? נשיא ארצות הברית אייזנהאואר, לא רואים בדיוק מה הוא אמר, אבל plans are nothing ו-planning is everything, הוא התכוון להגיד שבעצם התוכנית היא לא חשובה, מה שחשוב זה בעצם התכנון, ותכף תבינו. בקצרה על עצמי, אלון ארבל מקיבוץ איילת השחר, שבגליל העליון, מי שלא מכיר, נשוי לשני, אבא לשיילי ויהל. סיימתי כאן תואר שני במנהל עסקים באסטרטגיה עסקית ב-2019, ואני מנכ"ל של יקב הר אודם בשלוש שנים האחרונות. ניכנס רגע בכמה מילים על ענף היין, שככה תכירו אותו, מי שפחות מכיר. אז יש שישה אזורי גידול במדינת ישראל, מייצרים סדר גודל של 50 מיליון בקבוקים, זה לא שוק גדול. אנחנו מדברים על מחזור הענף של מיליארד שקלים, והשוק נשלט על ידי 10 יקבים גדולים. 10 יקבים גדולים שמוכרים מעל מיליון בקבוקים. אם ניקח לצורך, לדוגמה, את יקב ברקן, סדר גודל של 17 מיליון, יקב כרמל מזרחי, 13-14 מיליון בקבוקים, יקב רמת הגולן, סביב ה-7 מיליון בקבוקים. למה סביב? כי היקבים האלה לא אוהבים לגלות לנו כמה הם מייצרים, והם שולטים בשוק. 85% מהשוק במדינת ישראל שייך אליהם. אנחנו, סדר גודל של 300 יקבי בוטיק עם נתח שוק של 15%. אז לצורך השוואה, שתבינו, הישראלי הממוצע שותה בערך 7 ליטר יין בשנה, האירופאי החביב אוהב להתענג על 22 ליטר בשנה. כמה מילים על היקב, יקב הר אודם, זה היקב, הוא יקב בוטיק הצפוני והכי גבוה במדינת ישראל. אנחנו יושבים במושב אודם בצפון רמת הגולן, הוקם על ידי מיכאל ועידית אלפסי בשנת 2003. אנחנו מייצרים 150 אלף בקבוקים ו-80% מהקרמים הם בבעלות היקב, כלומר אנחנו מגדלים את הענבים שלנו ולא מישהו אחר, ו-25 עובדים. אז בואו נתחיל את הסיפור שלנו. אז בינואר 2020 אנחנו מרימים לחיים, אני מיכאל הבעלים עם החולצה הצהובה, אדם אלפסי היינן, 18 שנים כבר, אבא ובן, ואני מרימים כוס לחיים, והכל פשוט נפלא אחרי שעבדנו על התוכנית הזאת המון המון ימים ובעיקר לילות. ב-15 במרץ מתחיל משבר הקורונה, הארגון שלנו נכנס לאי ודאות, שערה בכוס היין שלנו, אנחנו בבת אחת מבינים שכל ההכנסות שלנו נפסקו ונעצרו. מה זה אומר בעצם? כל היין שהיה לנו בחנויות, בבתי קפה, במסעדות, בבתי מלון, הכל עצר. כל הלקוחות שלנו התקשרו אלינו, אמרו לנו, חברים, הצ'קים ששלחנו לכם, או ההפקדות שביצעתם, בבקשה לעצור, להחזיר לנו את הצ'קים. סדר גודל של כמה מיליוני שקלים בבת אחת, ביום אחד. הבעלים ואני יושבים, מבינים שאנחנו בבעיה. מי שמכיר קצת יקב, אם עסק מחשבים אותו את השנה קדימה, ביקב מי שמייצר יין חושב תמיד שלוש שנים קדימה. מהרגע שאני כותף, מי שאני בוצר את הענבים, עד היין שהוא יושב אצלכם על השולחן, סדר גודל של שלוש שנים. לכן בבת אחת כשהצ'קים נעצרו, נכנסנו לבעיה גדולה, והבעלים מבקש ממני בעצם להיכנס ולהכין תוכנית, את מי מפטרים, מה סוגרים, מה עושים עם הקרמים, מה קורה עם המשפחה, מה קורה עם היינות. עסק לא פשוט. אני בעצם אומר, האם אני זז כיסא, האם או שאני נצמד לתוכנית שכבר כתבתי, וכמובן, אנחנו מחליטים להתאבד על השינוי ולזוז כיסא, מרגישים שאין ברירה. מיד אני מבצע 5 פעולות שמסתברות בדיעבד כמצילות חיים. אני מניח שהרבה מנהלים עשו את זה, אבל אצלנו זה לא היה מובן מאליו. מיד צמצמנו את משמרות העבודה, הוצאנו עובדים לחל"ת, עצרנו את כל הצ'קים לספקים, הקפנו הזמנות עבודה,
והסעיף האחרון, זה הסעיף שהיה לי הכי קשה, הקפאתי את כל הבונוסים למנהלים. עסק לא פשוט למי שמחלק בונוסים על שנת 2019. אז אחרי שעצרתי את כל ההוצאות הכספים שלנו, ובעצם לשמור על הגבייה הזאת עוד טיפה נושמת, בעצם לקחתי בצעד מאוד אמיץ את היד שלי, הכנסתי לכיס של הבעלים, הוצאתי ממנו עוד כסף, ואמרנו לעצמנו, אוקיי, עכשיו כולם יושבים בבית, כולם מגוללים בטלפון, כולם במחשבים, אף אחד לא עושה כלום חוץ מלהיות על המסכים, בוא נוציא כמה שיותר פרסום דיגיטלי, שאנשים יראו בעיקר לחובבי היין, יראו את יקב הרודם, קופץ להם בכל מקום, והכפלנו, שילשנו את התקציב של הפרסום הדיגיטלי, בכל המדיות האפשריות שאתם רק חולמים עליהם, אספנו בני משפחה, אספנו חברים, את כל מי שרק יכולנו, הושבנו אותם על התחת עם טלפון ואמרנו להם, תתקשרו למסדר השוטים. מסדר השוטים זה מועדון הלקוחות של יקב הרודם. שלום, מדבר אלון, מדברת מיטל, אני מיקב הרודם, אני מבינה שאתה כרגע יושב בבית בסגר, איזה בסה לך, בוא אני אפנק אותך בבקבוק יין כזה או אחר, קברנס סוביניון, ואנשים התחילו להזמין מאיתנו יינות, וככה בעצם שמרנו עוד קצת נשימה, עוד קצת הכנסות ביקב. הדבר האחרון, שהוא מוגדר כנס באמת משמיים, חודש וחצי לפני זה השקנו אתר אינטרנט, שהוא אתר אינטרנט מחירתי. לפני הקורונה, הרבה מאוד מעקבי הבוטיק, לא, לחלקם לא היה אינטרנט, אתר אינטרנט, ולמי שהיה אתר אינטרנט לא היה לו אתר מחירתי. אז אנחנו, היה לנו מזל, חודש וחצי, חודשיים לפני, השקנו אתר מחירתי, שפשוט בבת אחת, כל מי שישב בבית הזמין מאיתנו יין, המחירות שם קפצו, אין לזה אחוזים, זה פשוט מ-1,000 שקל לעשרות אלפי שקלים בבת אחת, לפעמים ביום. מה עשיתי? כמה ימים אחרי זה, רגע אחד נשמנו, נרגענו, כמה שיכולנו להירגע, אספנו, הקמתי קבוצת חשיבה, אני, הבעלים, היינן ועוד אנשי מפתח, ובעצם קבענו שלושה דברים. הדבר הראשון, בואו נבדוק מחקרית כיצד אנשים נוהגים בתקופת משבר בתחום של צרכנות ותיירות. הדבר השני שהיה מוטל עליי, זה לבדוק ולבחון מודלים עסקיים אסטרטגיים, שבין היתר את רובם למדתי כאן, ולראות איך אני יכול להשתמש בהם. הדבר האחרון זה לשבת ולקחת את הדברים האלה ולזקק אותם, ולבדוק אם אני יכול למצוא את הבידול ואת היתרון התחרותי שלי מחדש. אז פניתי למחקר, כולכם מכירים את מאסלו ואת פירמידת הצרכים שלו. איפה אתם הייתם ממקמים את צריכת היין לפי הפירמידה של מאסלו? באיזה שלב? האם בשלב של הצרכים הפיזיולוגיים? האם בביטחון הקיומי? בדיוק, אז אני אספר לכם את מה שכולכם יודעים. מאסלו מתכוון לצרכים הפיזיולוגיים הבסיסיים, הוא מתכוון למים ומתכוון לאוכל. אבל מדינת ישראל ומדינות אירופה וארצות הברית וקנדה ואוסטרליה קבעו שחנויות היין והאלכוהול בתקופת הסגר הן חיוניות והן נשארו פתוחות. אז אני מבחינתי, מס לא התכוון ליין, וזה נשאר פתוח בכל הסגרים, בסגרים הכי קיצוניים. אגב, בכל העולם המערבי, נשאר פתוח. מבחינתי ישראל קבע שהוא חיוני. המשכנו לבדוק חוקרים של משברים בתיירות, והם דיברו בעצם על, ביום שאחרי המשבר, הם העריכו שיהיה תיירות איטית. מה הכוונה? משפחה מתל אביב נוסעת למושב עודם, מתמקמת שם מספר ימים, ועושה טיולי יום. ביום אחד בחרמון, יום אחד בהר בנטל, יום אחד ביער עודם, ויום אחד תואמת את יקב הרודם. זה מה שהם העריכו, יותר בשטחים הפתוחים ובטבע, באופן טבעי, בגלל הקורונה, ושתהיה ביקוש ליצרנים מקומיים ותיירות כפרית חקלאית. אנחנו נשמנו לרווחה, אמרנו, אם הם מעריכים נכון, אנחנו הולכים איתם. בחרנו במודל SWOT, אמרנו, ברגע, בוא נסתכל מה החוזקות שלנו. עד היום החולשה המרכזית הייתה שאנחנו ממוקמים באודם למרגלות החרמון, אנחנו מאוד רחוקים, תמיד נוסעים ליקבים פה חצי שעה, שעה, מה יש לי לנסוע עד לשם? פתאום זה נהיה חוזקה, ואנחנו ממוקמים רחוק, כולם רוצים לבוא או לצפון רמת הגולן, או לנסוע לאילת, לערבה, לא רוצים לפגוש אף אחד, רוצים שיהיה לנו שקט. היה לנו מזל אחד גדול נוסף, זה שהיה לנו מערך הפצה ארצי. בדרך כלל עקבי בוטיק קטנים, בנגב, בגולן, בגליל, זורקים כמה קרטונים לרכב, פעמיים בשבוע נוסעים לתל אביב ומחלקים את זה. לנו היה מערך הפצה ארצי,
זה היה מזל גדול, וזה חוזקה מרכזית, ואתר מחירות שדיברתי איתכם לפני כן. ועברנו לחולשות ולאיומים שלנו, וראינו מה הבטן הרכה שלנו. אז הבטן הרכה היה לנו תחרות מול הגדולים, ואי ודאות עולמי, לא ידענו, כמו כולם, שמענו שסופרים גופות באיטליה, ובניו יורק, ו10,000 הרוגים, אני מדבר איתכם, באמת, קטסטרופה עולמית, לא ידענו לאן זה הולך, התעלמנו מהזה, שמנו את זה רגע בצד. תזרים המזומנים שלנו נפגע, אנחנו יקב קטן מאוד, מאוד, עם משאבים מאוד מצומצמים, כלכליים, ולכן ברגע שכל הספקים הפסיקו לשלם לנו, נכנסנו לבעיה מאוד מאוד גדולה, וגם לא ידענו מתי הלקוחות ישלמו לנו. בדרך כלל הלקוחות משלמים שוטף פלוס 30-60, אז אתה יודע, עוד 60 יום הכסף יגיע. במקרה הזה, לא ידענו מתי הוא יגיע, איום מאוד מאוד גדול על היקב. הדבר האחרון, מכיוון שלא היה לנו כסף, לא ידענו איך אנחנו נגדל את הענבים. את הענבים זה לא מעניין אם יש קורונה או אין קורונה. הענבים שלנו בצפון הגולן עדיין ממשיכים לגדול, צריך לטפל בהם, להשקוט אותם, ועוד 1,001 דברים, הם צורכים המון המון כסף. יש לנו 150 דונם כאלה. לכן היה לנו חשש מרכזי שתיפגע לנו איכות היין. אבל אמרנו, טוב, בוא נסתכל רגע על ההזדמנויות. וההזדמנויות היו מטורפות בעינינו. אנחנו פשוט אמרנו, אוקיי, אם אנחנו ממוקמים בצפון, בין הסגרים אנחנו ננסה למשוך את כל התיירים שאנחנו יכולים אלינו, את תיירות הפנים, לצפון רמת הגולן, למרכז המבקרים שלנו. וההזדמנות הנוספת שהייתה לנו, מה שלא היה לנו לפני הקורונה, זה מעבר מ-B2B ל-B2C, לגעת בלקוח הקצה. היום, עד הקורונה בעצם, לקוחות היו נכנסים לכל החנויות יין, דרך היין, ויין בעיר וכן הלאה, ובא לחנות, היה ממליץ להם פעם, יקב זה, יקב זה, יקב זה. ובעצם בבת אחת, בגלל הקורונה, נוצר קשר ישיר בין הלקוח ליקב. היקב יוצר קשר עם הלקוחות, והלקוחות מתקשרים ישר ליקב. ועוד יש לנו יכולת להביא לו את היין עד הבית, גם בתקופת הסגרים. דבר שלא היה, עם רחפן זה בעתיד. חשבנו על זה גם כן. אבל זאת הייתה הזדמנות היסטורית, באמת היסטורית, אני לא אומר מילים דרמטיות כאלה, אבל הראשונה באמת יכול לקוח להתקשר ולדבר איתי, לדבר עם העינן, לדבר עם הבעלים, לדבר עם העובדים, להזמין את מה שהוא רוצה, בלי מתווך באמצע, בלי בעל החנות, בלי בעל מסעדה, בית קפה. מדהים. אז הגענו לתובנה. התובנה שאנחנו מסוגלים ליצור בידול ויתרון תחרותי. משאבים יש לנו, עובדים, מוצר, ידע, מיקום, שיווק, הפצה, והכי חשוב, יש לנו לקוחות. אז קדימה לעבודה. אז מתוך מודל הסוואט, הבנו שמרכז המבקרים שלנו יהיה אתר מאוד מאוד אטרקטיבי. לכן בחרתי במודל ורין, שלמדתי אותו פה, וראיתי ככה שאנחנו בעלי ערך, אנחנו יכולים להציע חוויה של חול, כולכם מגיעים לצפון, לטבע, לגולן, דיברנו על זה, אז אמרתי, אוקיי, למה נסתפק רק ביין? בוא נעשה יין וגבינות, בוא נעשה סושי ויין, בוא נעשה פיצות ויין, בוא נעשה בשר על האש ויין, בוא נעשה ריקודים ויין, בוא נעשה חתונות. לראשונה בהיסטוריה, בעקב הרודם, לאחר 18 שנים, פתאום אנשים רצו להתחתן אצלנו, בקרמים, מחוץ למרכז המבקרים, יש לנו קרם ענק, באו לעשות חתונה, כל האולמות סגורים, כל הגני אירועים סגורים, באו להתחתן בעקב הרודם, גם היה מותר, גם היה בחוץ, עד 50-60 אנשים, מדהים, פתאום כנסים באו אלינו, כל מיני חברות באו אלינו, ראינו שזה מטורף, התחלנו להרחיב את מרכז המבקרים, לשפץ אותו, לבנות אותו נכון יותר, לסדר גודל של כמות אנשים גדולה יותר. כמובן שאנחנו ייחודיים, אף יקב במדינת ישראל אין לו דבר כזה, יין מהטרואר הצפוני והגבוה בישראל, ועוד הוא יין כשר. והדבר האחרון זה ללא תחליף. היקב היה פתוח, בעוד שכל המסעדות במדינת ישראל היו סגורות, היקב שלנו היה פתוח, מי שרצה להגיע אלינו, הגיע אלינו, וקיבל סלסלת פיקניק הזאת, עם הרבה מאוד יין ופוקאצ'ות וגבינות, הכל כמובן גבינות מרמת הגולן, ופיצות, וכל מה שרק יכולנו לתת לו. זה מה שזה היה, חידד לנו את היתרון התחרותי שלנו, המודל הזה. בנוגע לשוק המקומי, אם עד עכשיו דיברתי מה קרה בתוך היקב, אני מדבר איתכם עכשיו מה קרה מחוץ ליקב, בכל השוק שלנו. בחרתי במודל אבל,
מודל הפרפר, ישבנו אותה קבוצת חשיבה ואמרנו, אוקיי, מי הלקוחות שלנו עד היום? אלה חובבי היין. אבל פתאום שמנו לב שגם חובבי האלכוהול הצטרפו אליהם, וגם האוכל והפנאי, וכל אחד בקורונה, בסגר, ישב ובישל ונהיה השף חיים כהן. אז הוא גם רצה לשתות יין, יין בוטיק, ועוד יין כשר. אז הבנו מה הלקוח צריך. הוא רוצה את היין שלנו, את יין הבוטיק, הכשר עד הבית. אוקיי? הוא לא רצה ללכת, או הוא העדיף לעתים ללכת ולהזמין אותנו ושאנחנו נדפוק לו בדלת לאחר 24 שעות. והיה לו את האפשרות גם ללכת לשופרסל ולקנות יין ב-3 ב-100, 4 ב-100 ולעתים גם 5 ב-100. איך עשינו את זה? ייעלנו את המערך ההפצה הארצי שכבר היה קיים. הפכנו אותו למהיר יותר, ליעיל יותר ורחוק יותר. אם היינו פעם עד גדרה חדרה, היום אנחנו מטולה אילת. יקב קטן, אני מזכיר לכם, 150 אלף בקבוקים. זה הכל, לא 7 מיליון. שדרגנו את אתר המחירות, הפכנו אותו נוח יותר, זמין יותר, קל יותר, עם מבצעים אטרקטיביים יותר, טיולי ג'יפים, טיולי סוסים, טיולי זה, פה, שם, מטורף, אנשים עפו על זה, ומתיחת פנים ליקב, מתיחת פנים למיתוג. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם, זה יקב משפחתי, אוקיי? זה יקב מאוד שמרני. להפוך, לעשות מיתוג, מתיחת פנים למיתוג, זה לא דבר פשוט, אוקיי? פישטנו את התווית, ניקינו אותה, פיקסנו אותה, אבל הכי חשוב, התאמנו אותה לצרכן הישראלי. דבר שהפך את התווית שלנו לבולטת יותר, לברורה יותר ולנגישה יותר. בנוגע לבטן הרכה, שם לא היו מודלים ולא היה שום דבר. במודלים הבנו שאם אנחנו לא יהיה לנו כסף עכשיו, האיכות של הענבים תיפגע. הלכנו, לקחנו את הלוואת המדינה, את אותה 500,000 שקלים, לקחנו את הכסף הזה והשתמשנו בחלקו בעצם לטיפול בקרמים וגייסנו בני משפחה, חברים, מתנדבים ומעט עובדים ובעצם שמרנו על איכות היין ואם תשאלו את היינן הוא יגיד לכם שבציר 2020 זה יין ששווה מאוד לשתות אותו. ככה לסיכום, זה מצגת שקופית אחרונה. איפה אנחנו עומדים היום? אז באמת, כמו שאמרתי לכם, זאת הייתה השנה המוצלחת ביותר של יקב הרודם ב-18 שנים האחרונות. גדלנו ב-25% בהכנסות, 50,000 בקבוקים יותר אנחנו מייצרים השנה. אבל יש פה שני הישגים שאני מאוד מאוד גאה בהם, ואתם צריכים לזכור שזה מושב עודם, צפון הגולן, אין הרבה מקומות עבודה שם. לא פיתרנו אף עובד בתקופת הקורונה. כל העובדים שהיו לנו בחל"ת, כולם חזרו ואפילו גייסנו יותר עובדים. התחלנו את הקורונה עם 15 עובדים וסיימנו אותה עם 25 עובדים. ושמרנו על כל הלקוחות הסיטונאיים שלנו. כל בעל מסעדה, בית קפה, מלון וכן הלאה נשארו נאמנים ליקב הרודם. לא לחצנו על אף אחד להחזיר חובות, לא הגשנו נגד אף אחד תביעה בגין חובות ליקב. ולמרות שהיה לנו מאוד מאוד קשה, אמרנו לכולם, למי שקשה, תפרסו, אנחנו נהיה חזקים, אנחנו לא רוצים לאבד, אנחנו שומרים על הכוחות שלנו, תשמרו עלינו. והדבר האחרון, בזכות הנגיעה בלקוח הקצה, בכם, הלקוחות, הכפלנו פי ארבע את מסדר השוטים. הכפלנו פי ארבע את מסדר השוטים תוך פחות משנה. ובמשך 18 שנים היינו על סדר גודל, צלחנו לצבור סביב ה-1,500-2,000, מועדון לקוחות, היום אנחנו עומדים, תעשו את החישוב, 8,000 לקוחות שבאים להשקות, הם באים למסעדות שלנו, הם באים ליקב, לאירועים כאלה ואחרים, פשוט נפלא. זהו, תודה רבה לכם על ההקשבה, וכולכם מוזמנים ליקב.